בשערי העבודה לרבנו יונה, באות חף דלד, עתה נביא בקצרה, אומר הרב, כיצד ממשפטי חוק העבודה דרך כלל למען ירוץ הקורא וישמח הירא את דבר השם יתברך וישאר בידו הכלל האמיתי שהוא מפתח העבודה, ראשית חוכמה יראת אדוני, שכל טוב בכל עושיהם, תהילתו עומדת לעד. ראשית חוכמה זה יראת השם. והרב, מצוות עשה מן התורה לקרוא קריאת שמע פעמיים בכל יום, שנאמר ושוך בך ובקומך, כלומר בעת שבני אדם שוכבים ובעת שבני אדם קמים, ומרחים עליהם שבעה ברכות, שחרית שתיים לפניה ואחת לאחריה, כמו שכותבת המשנה, בשחר מברך שתיים לפניה ואחת לאחריה, ובערב שתיים לפניה ושתיים לאחריה. וכן, ועליהם אמר דוד עליו השלום, שבע ביום מיללתיך על משפטי צדקך. שבע, שלוש בשחר, וארבע בלילה, ויחד שבע. כן? ומתחילים לומר לפני קריאת שמע. כך נוהגים אשכנזי, אנחנו לא נוהגים את זה אל מלך נאמן. ויש לו להתכוון בזה שהשם יתברך הוא המלך המושל בגבורתו עולם. והוא, הנאמן, ניתן שכר טוב למתהלכים לפניו באמת וביושר. נאמן, לשלם שכר טוב להולכים לפניו באמת וביושר. והכוונה בפסוק ראשון לקבל עול מלכות שמיים, ובייחוד השם יתברך הוא אחד כמו שהתבהר. שמע ישראל, הכוונה בזה כמו שאמרו חז"ל. בשעה שאמר יעקב אבינו עליו ושלום לפניו יאספו ויגיד אליכם את אשר יקרא אתכם מאחרית הימים, כתוב שביקש יעקב אבינו לגלות את הקץ ונסתם ממנו. שם לקח לו את זה. רצה לגלות את הקץ גם לשכינה ממנו. אמר להם, בנה, ישמש בכם פסול. על כן הסתלקן שכינה ממני. אנו כולם אמרו, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. מי זה שמע ישראל? ישראל, אתה ישראל, אתה יעקב ישראל. שם שהוא אלוקנו, הוא השם אחד. כלומר, קיבלו עליהם עול מלכות שמיים ועידו על הייחוד. ואמרו לו, שמע ישראל. כלומר, אתה אבינו ששמך ישראל. שמע, שאנו מקבלים עלו מלכות שמיים. שאנו מייחדים השם אלוקינו השם אחד, כלומר כשם שאין בליבך אלא אחד, כך אין בליבנו אלא אחד. חס ושלום, בר מינן. מה חס ושלום, מישהו פה סטה מן הדרך? מה נהיינו מתן כהנא? מה השייך? אנחנו איתך. מיד ענה אחריהם ואמר ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אמרו חז"ל, כונן שמיים בתבונה, אף העליונים לא נבראו אלא לשבח. היה חדש ברקיע ששמח ישראל, וחקוק על מצחה ישראל. יכול גיבורי כוח צבא מעלה מתקבצים אצל אותה חיה ואומרים שמע ישראל וגומר. הנה שיש כוח עליוני בשמיים והוא מלאך ששמו ישראל. וצבא השמיים מקבלים בפניו על מלכות שמיים מייחדים ומעידים על ייחודו של הקדוש ברוך הוא שהוא אחד. וכן בתחתונים 12 שבטי ישראל, שהיו הם במקום כל ישראל. כן, כל שבטי ישראל הם כוללים כל כלל ישראל. והם בתחתונים במקום המלאכים העליונים, והנה היו מקבלים על מלכות שמיים מייחדים שמו של הקדוש ברוך הוא לפני ישראל אביהם, שהיה בתחתונים במקום המלאך שבשמיים ששמו ישראל. וכך היא כוונה, שמה ישראל, כלומר אתה אבינו שישראל שבמערה, היום הוא נמצא במערת המכפלה, ואתה ישראל המלאך שבשמיים, כאילו אני אומר לישראל, יעקב אבינו שבמערת המכפלה, ולישראל שזה החיה שנמצאת ברקיעה, שזה המלאך, שמה שאנו מקבלים מלכות שמיים עלינו, שאנו מייחדים את הבורא יתברך ויתעלה אלוקינו, הכוונה באומרו השם, מי ששמו השם, תהיה הכוונה בנכתב ובנקרא. ויכוון באומרו אלוקינו הוא אלוקינו, כלומר מי ששמו השם הוא אלוקינו, הוא אותו אחד. אנחנו מקבלים עלינו אל אותו מלכותו ועול תרי"ג מצוות. וזה נקרא עול מלכות שמיים. מה זה העול? קבל עליי את העבודה. זה העול, לעבוד את השם. והכוונה באומרו השם אחד יכוון במילת השם, כלומר, מי ששמו השם שקיבלנו עלינו על מלכותו, קיבלנו אותו למלך שופט עלינו, הוא אחד. והכוונה באחד, שהוא אחד בשמיים ובארץ ובארבע רוחות העולם. ולא יאריך בקריאת האלף של אחד, שלא יראה כי אומר, אי, אחד, איפה הוא? אי, איפה? לא, אחד. בחטא, הגמרא אומרת, א', לא מאריך בכלל. בחטא מאריך מעט ויאריך בדלת. אחד דלת רפויה. לא אחד, יש כאלה, מה זה? יש כאלה אחד, מה זה רוטט?
אין דבר כזה. ד' רפויה, כמו של התימנים, זול. ד' ז. אחז. עכשיו יש כאלה יודעים להגיד אחז, אז הוא אומר אחז. מה זה אחז? אתה לא יודע להגיד שתוק, תגיד אחד, די. תאריך במחשבה בד' שלך. אין מה לעשות, לא יודע להגיד, מה יעשה? יעשה ד', איך יעשה ד'? לא טוב? אז לא שיודע, יודע, לא יודע, לא יעריך בו בצורה לא נכונה. אחד, מה זה? זה כבר מקדיחה רוטטת. זה לא טוב. ממש לא טוב. יפה. ולא יחטוף, יעריך בחטא ולא יחטוף בה. כבן שהוא חי ברומו של עולם, ויח בדלת להמניחו בשמיים ובארץ ובדלת ברוכות העולם. זהו נקרא ייחוד. אחר כך אומר בלחש ברוך, שכבוד מלכותו לעולם בית בכוונה גדולה. כמו שאומרו אותו בית המקדש, אחר שם המפורש. זאת אומרת, רבותיי, אנחנו צריכים לדעת, יש תרי"ג מצוות. תרי"ג מצוות שנצטווינו עליהן בתורת משה רבנו. אבל אתם יודעים, תרי"ג מצוות זה לא תרי"ג מצוות. אף אחד מאיתנו לא עושה תרי"ג מצוות. בתוך התרי"ג מצוות יש מצוות של כהנים, יש מצוות של קורבנות. סך הכל המצוות שבאמת קיימות, זה אולי 50 מצוות שיש לכל אחד מאיתנו. שאומרים, תרי"ג, מה תרי"ג? אתה עושה תרי"ג, אתה עושה. אתה לא עושה תרי"ג. אז איך אנחנו משלימים את עצמנו בתרי"ג? אתה אומר רמ"ח איברים, שסה גידים. רמ"ח כנגד רמ"ח מצוות עשה, שסה כנגד שסה למצוות לא תעשה. בתוך השסה יש שכהן לא יישא גרושה. תגיד לי, אני כהן? אני יש לי גרושה? מה אתה רוצה ממני? בתוך השסה יש כהן גדול לא יישא אלא בתולה, אפילו אלמנה אסור לו. תגיד לי, אני כהן גדול? איפה כל המצוות האלה? מצוות של בית דין, אני בית דין אני? אני לא בית דין. אז איך זה? אז איך אתה אומר לי? קשה מאוד. אתה אומר לי שיהודי משלים את כל רמ"ח איבריו של תאגידיו הרוחני, על ידי רמ"ח מצוות עשה, ושעשר מצוות לא תעשה, איפה זה הולך? אלא רבותיי, יסוד גדול. כמו שראינו בתפילה, כך גם במצוות. אומר רבנו הארי הקדוש, לפני שיתפלל אדם תפילת שחרית, יאמר, הרי אני אוהב כל אחד ואחד מבני ישראל כנפשי ומאודי, נכון? למה היא אומרת זה? מה זה קשור לתפילת שחרית? אלא, כיוון שאנחנו עם ישראל, פעלים בציבור. ציבור ראשי תיבות צדיקים, בינונים, רשעים. כולם בפנים, כל מין על מינו. עכשיו מה? אחד מכוון. אחד לא מכוון. אחד הצליח לכוון בסלח לנו, ואחרי זה שהשם יסלח לו איך הוא מתפלל. השני מכוון וישיבנו, ושהשם ישיב אותו אחר כך לתפילה גם כן, הוא בכלל נאבד. השני ברפאנו, שהשם שלח לו רפואה שלמה, אחרי התפילה שנרד בהמשך. וכל אחד משהו אחר. אז כל אחד הצליח לכוון משהו. אז יוצא, זה כיוון פה, זה כיוון שם. מה עושה הקדוש ברוך הוא? כיוון שהם אוהבים זה לזה, לוקח את כולם, זה לוקח את הרפאנו של זה כיוון, סלח של זה כיוון, עושים מזה תפילה אחת, וכולם יצאו ידי חובה בתפילה אחת. זה ציבור. זה השלמות של ציבור, שזה יש עניין להתפלל בציבור. הנה לכביר לא ימאס, אמרה מסכת ברכות. הקדוש ברוך הוא לא מואס לעולם בתפילת רבים. אז זה מעלה גדולה. אותו דבר גם כן, על ידי שאנחנו עם ישראל, וגם חי ישראל גוי, חד בארץ. שאנחנו חיים באהבה ואחווה, שלום ורעות, המצוות של הכהן עושה זה נדבק בי, המצוות שאני עושה זה, הבית דין עושה זה בשבילי, כולנו שלמות אחת. יש לנו את כל התרי"ג מצוות לכל יהודי ויהודי, על ידי האחדות. מכאן תבינו גם, למה כשיש שנאת חינם, אין תורה. למה? אין לך תרי"ג מצוות. אין לך כלום. כל המצוות חסרות לך, אתה שונא אותו, שונא אותו, אין כלום. כהן שרוצה לעלות לדוכן ויש לו שנאה עם אחד מהקהל, סכנה שיעלה להיות כהן. לא יישא את כפיו, שילך החוצה. הוא שונא אחד מהקהל, שיעוף החוצה, הלכה בשולחן ערוך. סכנה יש בדבר, לא ולא אותו אדם. מה זה אתה שונא יהודי? שר כדי שם מצוותיו מצוותיו, ברך תמו ישראל? באהבה, איזה אהבה יש לך? אתה שונא אותו? הוא אומר, אני מכוון על כולם חוץ מזה, יימח שמו. איך החוצה חמור, אתה כהן אתה? איזה כהן אתה? לך בחוץ, אל תישא את כפיך. סכנת נפשות. כותב גם בזוהר הקדוש, מחמיר בזה מאוד. לכן כל אחד צריך לדעת, אהבת ישראל זה תנאי גמור וחמור מאוד בשביל קבלת תורה. בשביל זה תראו, שכשעם ישראל קיבלו תורה, מה עשה הקדוש ברוך הוא? כל ישראל ערבים זה לזה, קיבלו ערבות אחד על השני. כולנו נשים ערבים אחד לשני. כשלו איש באחיו, איש בעוון אחיו. כולנו ערבים אחד לשני. שזה אדם צריך להוכיח את חברו. למה? כי אם הוא חוטא זה כאילו אתה חטאת. אתה יכול להגיד מה אכפת לי, זה חלק ממך. כמו שבמצוות אנחנו משלימים אחד את השני, גם בעבירות בר מינן, אחד נדבק מהשני. אחד לא יכול להגיד, יש לי קורונה, מה אכפת לי? תשב לידו, תראה מה יהיה מחר. תקום בבוקר עם חרפש, כולך. מה? רק ישבתי לידו. רק ישבת. צודק? לא צריך להתחיל מזה. זה מדביק.
שלמות של עם ישראל, איך נתקבל עם ישראל? ויחן שם ישראל נגד ההר. למה לא כתוב ויחנו? כי יש אחד בלב אחד. לומר המדרש, לא הסכים בורא עולם לתת להם תורה עד שבאו באחדות. שאם באו במפורדים, היה אומר להם, לכו, לא רוצה אתכם. למה? הנה, זה תנאי התורה. מה התנאי? על ידי שאתם תהיו מאוחדים, מילא המצווה שיעשה הכהן שייכת לך, מה שאתה תעשה שייך לכהן, הוא מקבלים דן מן דן, ואמרים קדיש, הנה יש שלמות אחת בעם ישראל. זה על ידי האחדות. ולחס בשלום בר מינן, שיש פירוד, ירחם השם ישמור יצא. אין שלמות התורה בכלל. וגם אחד כישראל גוי אחד בארץ. שלמות אחת, זה עם ישראל. אז כל אחד צריך לדעת, האהבה היא תנאי גדול מאוד מאוד בעבודת השם אהבת ישראל. אם אנשים מחפשים תכחים, מחפשים כל מיני שטויות, לא יודעים לדון את השני לכף זכות. לפעמים הדברים אפילו רחוקים מהשכל שלך להבין אותם. היום קראתי סיפור מבהיל. הרב זילברשטיין מביא אותו, השם ישמרהו ויחיהו. מספר, היה בבני ברק, איזה בניין. שכן אחד, משפחת זלצר, בא דופק בתגדלת של השכן שלו, משפחת גולדמן. מה זה גולדמן? גולד זה זהב. מה זה איש? איש של זהב. היו קוראים להרבה אנשים לפי המקצוע שלהם. דופק לו בדלת. כן, אדוני. חבוד, כנס, שתייה. נשמע, הביאו איזה מסמך ביד, אומר, תראה. אתה יודע, המשפחה שלי, משפחה ברוכת ילדים. המקום שלי קטן, צר המקום מאכיל. ואני, יש פה, אתה יודע, בבניין איזה נישה, שאני יכול לבנות שם, אם תרשה לי, שאני אבנה שם. אבל טוב, אני אשאל את אשתי, אמלך באשתי. אמרה לו, למה לא? שמחה, חתמו לו. כך הלך אצל כל השכנים וחתמו לו. השתבח שמו לעד, איזה שמחה. אבל למחרת השמחה לא הייתה כל כך גדולה. התחילו להגיע פועלים וטרקטורים וברזלים ומלט ואבק. אתם יודעים מה זה בנייה, זה לא נעים. אבל השכנים בנעו את זה. מה, תשמע, בשביל שלשכנים יהיה קצת מרווח, השתבח שמו לה. בנו, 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 עברו איזה חודשיים שלוש של מטרד נורא והיום, רעש, קונגו. וואי, איזה בלגן. הבית שלהם זזז. וואו, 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 וואו. אבל השתבח שמו לה, עד יום אחד נגמר הכל. ליהודים הייתה אורה ושמחה וסון וכאן. באו הפועלים הגויים החמורים האלה, לקחו את כל הקרשים, את כל הברזלים, את כל המלט, ניקו את האבק, והכל השתבח שמו לעד ותשקוט הארץ 40 שנה, ברוך השם. שכנים מבסוטים. אבל השמחה שלהם לא המשיכה. מה קרה? מה הם רואים? איזה שכן מנוול. מה הוא עשה? עשה מזה יחידת דיור, מזכיר את זה. יבחה, אסמק. חשבנו, עוזרים לו. עשה ביזנס עלינו. עכשיו, החלק הזה שייך גם לנו. אם היינו יודעים ככה, היינו אומרים לו, בואי נה, חצי חצי, תחלק, מה? עשה מזה, והזכיר לדיירים. וכולם מסתכלים עליו במדרגות ככה. כל אחד בבית שלו מדבר עליו, איזה מנוון, איך עקץ אותנו. זה בן אדם זה, ככה, ככה, טה-טה-טה-טה. קיצור, רבותיי, חודשים שלמים, שנה שלמה, שאנשים עוברים לידו, אומרים לו שלום בכובד ראש ובשפה רפה. שלום. איך בן אדם עושה דבר כזה, לא מתבייש? כל פעם באים שכנים חדשים לבניין, שלא רוצים אותם בכלל, ומתחלפים שכנים, זה שכירות. וגם כסף שלהם, השכנים מרגישים לקח להם את שלהם, מילא היה מרביחים את הבית של בנה ולבני ביתו. אחרי שנה, גולדמן הזה שבנה מת. איזה רע השנייה, נפטר הבן אדם. באים לנחם, מה התברר? גולדמן הזה היה חולה מאוד. וההוצאות הרפואיות שלו היו גדולות ונוראות. ואשתו הייתה עובדת ולא מצליחה. ובשביל זה הוא בנה את היחידת דיור הזאת, בשביל שיוכל לחיות, לקנות את התרופות שלו. כשהשכנים הבינו את זה, כולם התחילו לבכות. איך הוא לא ידון, אדון אותו בכף זכות. והוא ככה משך את החיים שלו, ככה עם עוד תרופה ועוד תרופה כדי לחיות. וכל אחד בא וישב בביתו והלקה את עצמו. איך הייתי טיפש, לא ידעתי להאמין. תראה דכן, אדם צריך לחשוב. מה אתה יכול לחשוב? בא אליי, מה? בן אדם עשה עליי מסחרה. תראו מה זה. מה אתה יכול? מכאן נבין, רבותיי, שאי אפשר להבין. נבין שאי אפשר להבין. אתה צריך לחפש את כל הדרכים בעולם לנסות לחשוב. ואהבת את השם אלוקיך? כאן כתוב, שם כתוב, ואהבת לרעך? כמוך אני השם. אתה
אוהב אותי, אתה אוהב את החבר שלך. אתה אוהב את החבר שלך, אתה אוהב אותי. להגיע לאהבת השם זה דרך החבר, כך אומרים חז"ל. אז למה? כתוב פה, כתבו בעלי המוסר, שמתם לב שלכל אחד ואחד מאיתנו יש גם שכל עקום. יש לנו לפעמים שכל עקום כזה. לפעמים אנחנו חושבים מעוון. למה השם ברא לאדם גם מחשבה עקומה? כמו נחש אומר. אתה לפעמים צריך לעקם את השכל שלך בכל הכוח כדי לדון את השני לקו זכות. תעקם את השכל. אולי, איזה אולי, אתה בוח, אתה לא רואה בעיניי. תעקם את השכל. למה לכת אתה? מה אתה יודע? אולי באמת היה כך. היה כמרה מסכת שבת מספרת על רבי עקיבא. רבי עקיבא מספר את זה, וזה הסיפור, אומרים חזש, זה היה עליו עצמו, הוא לא סיפר את זה על עצמו, בדרך ענבה. היה הולך, עבד אצל מישהו כמה שנים. אתם יודעים מה זה כמה שנים לתת עבודה? אחרי כמה שנים שהוא רוצה ללכת לביתו, אצל מי הוא עבד? אצל מי הוא עבד? אצל אבא של, אצל אורקנוס, אביו של רבי אליעזר בן אורקנוס. עבד אצלו, שהיה עשיר כמו קורח, היה אורקנוס. עבד אצלו, אחרי שנים הוא אומר לו, טוב, אני הולך הביתה. תן לי את הפרנסה שלי, תן לי את המשכורת. אתם יודעים מה זה לעבוד 6-7 שנים? אין לי כסף. היום, מה אין לך כסף? אני אתפור אותך, מה זה 7 שנים, אתה מדרוב. חודש היום בן אדם ישרוף לו את הבית. טוב, אין לך כסף, תן לי פירות. אין לי פירות. הוא רואה שיש לו פירות. יש לו עצים מפה עד אחר כך. טוב, תן לי צאן, אין לי צאן. תן לי קרקע, אין לי קרקע. מה יש לך, אין לך חרבן? הפשיל כליו לאחוריו והלך לפניו, מלפניו במפח נפש, הלך הביתה, לא דיבר מילה. אחרי כמה זמן, בא אורקנוס הזה, היה עם איש הגלות, כל דובר ארץ מצרים ובא אצלו, אצל רבי עקיבא. אמר לו, הנה השכר שלך. אמר לו, אני רוצה לשאול אותך, תגיד לי את האמת. כשאמרתי לך, אין לי כסף, מה חשבת עליי? אמר לו, חשבתי, שם העסקה נזדמנה לך, אז אין לך כסף. כשאמרתי לך, אין לך פירות, אין לי פירות, מה חשבת? שמה מכרת את השדות, קרקעות, שמה מכרת. כשאמרתי לך, אין לי כלום, מה חשבת? אמרתי, שמה הקדשת הכל לחסך על השמיים. תסתכלו מה שזה, זה מטורף. לדון לקו זכות משהו מהצד, בואי נדון את 7 שנים, תקדיש מצידי תמות. מה אתה מקדיש על חשבוני? תחשבו על זה, איך אתה מקדיש כל... בוא נאמר שרבי עקיבא צודק. איך אתה מקדיש כל לחסך על השמיים שאתה יודע חייב לי כסף? מה אתה עושה עסקים עם השמיים על חשבוני? רבי עקיבא שותק. מה אומר לו? שם הקדש לך שכר השמיים, והוא מקבל את זה, אז בסדר, אז אין לך, אז הלכתי הביתה. לעבוד שנים ולא לקבל שקל, בשוויון נפש. אמר לו רבי אורקנוס, אביו של רבי אליעזר, נשקוע על ראשו ואמר לו, כשם שדנתן לי לזכות, כך ידון אותך מן השמיים לזכות העבודה, אני נשבע לך שכך היה, שהקדשתי כל נכסי לשמיים, בגלל אליעזר בני, הרי אליעזר בן אורקנוס, היה כמה אחים, הבנים של רבי של אורקנוס, היו כמה בנים. רבי אליעזר הגדול זה, רבי אליעזר בן אורקנוס, זה פרקי דרבי אליעזר, זה רב רבנן. אז הוא עשיר, ויש לו בנים, וכולם עובדים בשדות, ופתאום הבן שלו, אליעזר, אמר לו, אבא, אני לא בשביל העבודה. אתה תן לי לחרוש בערים, בשדות, אני אין לי בשביל זה. אתה עצלן! נראה לך מה זה. ברח מהבית. הלך אצל רבי יוחנן ולמד אצלו תורה. ונעשה אחד מתלמידיו של רבי יוחנן. רבי אליעזר הגדול. יום אחד, אבא שלו הלך לחפש אותו, לראות מה הוא עשה. שמע שהוא הלך ללמוד תורה. אמר, אני הולך להדיר אותו מכל נכסיי. כל הבנים יקבלו לקבל כלום. הגיע לשם. עכשיו רבי יוחנן רואה אותו שהוא מגיע. הוא בא עכשיו להדיר אותו מנכסיו. איך שהוא הגיע, הוא יושב ככה, אורקנוס, אורקנוס, אבל זה רבי יוחנן גדול, אז הוא יושב לפניו, כולו ככה נכנע. אמר רבי יוחנן לרבי אליעזר, קום רבי אליעזר, ותדרוש בדברי תורה. עמד ואמר דברים שלא נשמעו מעולם. כולם, תעלפו. איך רבי אליעזר הגיע לרבי יוחנן? הגיע אליו עם הארץ, לא יודע כלום. אמר לו, אני רוצה ללמוד תורה. אמר לו, אתה יכול ללמוד תורה, מה אתה תלמד? אמר לו, טוב, אני אתן לך אחד התלמידים שלי שילמד אותך. פתאום רבי יוחנן שואל אותם, תגידו לי, הוא אוכל משהו? לא שמנו לב. איך אתם לא שמים לב?
אמרו לו, אתה אוכל? אמר, כן, מה אתה אוכל? אמר, יש לי שק פה. פתחו את השק, ראו שהוא היה אוכל חול. זה מה שהיה אוכל, חול. ויוצא לו ריח רע מהפה. אמר לו, תדע לך, אתה שיצא לך ריח רע מהפה שלך, יצא לך מהפה דברי תורה שלא שמעתן אוזן. ככה היה. עומד לפני אבא שלו, ואבא שלו, זה אליעזר בני, חשבתי זה בטלן, ברח לי בשביל ללמוד תורה, כשהוא, אתה יודע, להשתמט מעבודה. איזה ענק, רבי יוחנן גדול הדור, שבח אותו. עמד ואמר, רבי יוחנן, תדע לך, אני באתי לפה להדיר אותו מנכסיי. אבל עכשיו, שראיתי מי הוא, אני לוקח את כל הנכסים נותן לו, ואין לבניי בהם כאילו. עכשיו, כל הבנים שבים שם, באו שאבא ידיר אותו, עכשיו אין כלום. הם יושבים, בא להם לנשוך את הרצפה, לא יודעים מה לעשות. עמד רבי אליעזר ואמר לו, אבא, אם בכסף ביקשתי, הייתי נשאר לעבוד איתך. אינני חפץ לא בכסף, חפץ אני בתורה. כל הכסף להחי. חי רבי אליעזר. תראו לאן הגיע. אז תראו מה שזה. אבא שלו זה אורקנוס. בעקיבא נמצא אצלו בעבודה, ותסתכלו מה שהולך. אז הוא, בהתחלה נדר, שהוא לא ייתן נכסיו לבנו, אורקנוס. אז לכן הוא לא יכול לתת לרבי עקיבא כלום. הוא לא יכול לתת לו כלום. אבל שם הוא עשה התרת נדרים, כמו שהיה עם קל בסבוע. אתם יודעים, גם קל בסבוע היה אותו סיפור. הקל בסבוע הדיר את ביתו. את מתחתנת עם עקיבא? עקיבא. חתנת עם עקיבא הזה? זה הטג, הבטלן הזה, הגרועי צון הזה, מחרבת, לא יודע לקרוא לזה. למה הארץ מדאורייתא ומדרבנן, צורה של אוטן, הוא יודע. בסופו של דבר, אחרי 24 שנה שרבי אליעזר, רבי עקיבא חזר עם 24,000 תלמידים, אז גם הוא יצא לקראתו, שמע גדול דור מגיע. וגם כאב לו הלב כבר, מה מסכנה הבת שלי, 24 שנה, הדרתי אותה מנכסה, מסכנה סובלת. אני אלך לגדול דור הזה שמגיע, אני אגיד לו שיעשה לו התרת נדרים, שנוכל לתת לבת שלי כסף. אתם מבינים? הוא בא לגדול הדור שזה החתן שלו, שיעשה לו התרת נדרים על הבת שלו, כי מסכנה נפלה בפח עם איזה המארץ. אז הוא בא אצלו. שלום עליכם, מורה ורבנו. עכשיו רבי עקיבא מכיר אותו. זה קל בסבוע, זה העשיר הגדול, זה חמים. שזרק אותו מעל פניו. שלום עליכם, שלום עליכם. כן. אדוני הרב, אני החיים שלי עברתי תלאות, כמה שאתה רואה כסף, אני סובל יסורים נוראים. ומה יש לך אתה? עשיר כמוך סובל. אין, הבת שלי התחתנה עם איזה עם הארץ אחד. והדרתי אותה מנכסיי שלא יודע, זה לא עזר, בעבר 24 שנה כבר. הרב, עושה לי התרת נדרים שאני אוכל לתת לה מסכנה סובלת. גם ברח לה, שוגעת, לא שמעה בקולי. ברח לה, הוא לא בבית. 24 שנה הבטלן הזה ברח. איך היא לא שמעה בקול אבא שלה? איזה טיפשה הבת שלי. מה נעשה? מה זה הבת שלי? כואב לי הלב. אמר לו, תגיד לי, אם היית יודע שהוא יודע משנה אחת, היית מדיר אותה מנכסיך? אמר לו, תאמין לי, עוד אחת לא הייתי מדיר אותה. אמר לו, טוב, זה אני. מה זה זה אני? מה אתה מתכוון להגיד? מה זה זה אני? אמר לו, אני עקיבא הרועה שלך. תעלף. תעלף במקום. תגיד לי, אם היית יודע שזה יהיה אני, היית נודר? אתם מבינים מה שזה? גם זה היה אותו דבר. גם הוא נדיר איתה. אבל זה כל אחד צריך לדעת. ברגע שהאדם באמת יודע לדון לחף זכות, זה עולם, עולם ומלואו. היה ככה והיה ככה, ולך תדע, וזה גורם לי שנאה. הוא עשה לי ככה, תדון לחף זכות, קודם כל, לא יהיה לך כאב לב. תמיד אתה תהיה שמח, אתה לא מקפיד על אף אחד. סתם היה לו איזו סיבה. לך תדע מה עבר עליו, מה אנחנו יודעים? מה אנחנו יודעים? מישהו יודע מה בליבו של חברו, מה הוא עובר ביום, בלילה, מי אשתו, מי ילדיו? לא כל אחד ילך לספר לך את הצרות שלו. אז מה אתה יודע? מה אנחנו מבינים? מה אנחנו, מה חיינו, מה כוחנו, מה גבורתנו? את עצמנו, ברוך השם, אנחנו מבינים מצוין. אלופים בלהבין את עצמנו. ועבדה לרעך, כמוך. תראה, כשמישהו שואל אותך שאלה, תראו איזה אלופים אנחנו, באיזה מהירות. תגיד לי, למה לא זה? עכשיו, לא נעים לך, אתה בשנייה ממציא איזה סיבה. בתוך שנייה. למה לחבר שלך אתה לא מוצא כל כך מהר את הסיבה? כי... ככה זה עובד. אם אנחנו נאהב, אז אין לנו קל. כל הצרה מתחילה חלילה בר מינן שיש שנאה. שנאת איש מרעהו, קנאת איש מרעהו. הקנאה מביאה ידי שנאה. שאדם לא יקנה, אדם יהיה אוהב,
אדם יהיה רחמן כלפי בני האדם. אתם יודעים, תשמעו מה אומר רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, תשמעו את זה, אל תשכחו את זה בחיים שלכם. תשמעו איזה יופי, אומר רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, עליו השלום, זה הנגרן של ישראל. הוא אומר ככה, וידבר אדוני אל משה לאמור, קדש לי כל בכור פטר כל רחם בבני ישראל, באדם ובבהמה ליהו. לפעמים יש לנו קטע כזה, שהאדם מקטלג אנשים, זה רשע, זה בינוני, זה צדיק, זה כפר עליו, זה ימח שמו ויאבד זכרו. הוא מקטלג, הוא כמו שר של גיהנום, זה חייב מיטה, חייב סקילה. זה לא יצא מגיהנם לעולם. ומי אתה? שר של גיהנם. חפש אנשים, מה אתה מחפש? מה אתה חפש לתגן אנשים? תעזב אותך. אומר רבי לוי, תקשיב אותו. וידבר השם אל משה אמור, קדש לי! יהודי, אתה רוצה להיות קדוש בשבילי? כל בכור, כל יהודי יהיה ביניך כבכור. פטר קול, מה זה פטר קול? אומר, קודם כל, רחם בבני ישראל, תרחם על היהודים, תרחם על הבנים שלי. מה תגיד, באדם ובבהמה, זה בן אדם, זה בהמה זה. אומר, שכחו לי הוא, זה עסק שלי, מה אתה מתערב? בהמה, בהמה, מי אתה בכלל? איזה יופי זה. קדש לי, אתה רוצה להיות קדוש? פטר קול, רחם בבני ישראל, רחם בבני ישראל, רחם על הבנים שלי. באדם ובבהמה, ריבונו של עולם, מה אתה אומר? זה בן אדם, זה בהמה זה. לי הוא, זה חשבון שלי, מה אתה מתערב? כשאדם יבין שכשאני קורא קריאת שמע, זה לא רק אחדות השם, זה גם אחדות הכלל, כי בכל קריאת שמע יש את כל עשרת הדיברות. כתוב בחז"ל. שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד כנגד, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו דברים, ואספת דגניך, לא תגנוב. דגנך ולא דגן אחרים. וכן על זה הדרך, בכל קריאת שמע יש לך שם את כל עשרת הדיברות. יפה, למען תזכרו, זכור את יום השבת לקדשו. המדרש מונה את כל עשרת הדיברות בתוך קריאת שמע. ואדם צריך לכוון בהם. תחשבו על זה שאם בקריאת שמע יש את כל עשרת הדיברות, יש שם גם כן את כל התורה כולה. כי בעשרת הדיברות מקופלים, אומר המדרש, כל התורה כולה מקופלת בעשרת הדיברות. כל התרי"ג מצוות בעשרת הדיברות. אם זה ככה, שבתוך קריאת שמע יש כל עשרת הדיברות, אז ודאי וודאי שעוד פעם חוזרים לאותו כלל שאמרנו מההתחלה. כדי לקיים את עשרת הדיברות אי אפשר לקיים. כדי לקיים את תרי"ג מצוות אי אפשר לקיים. למה? כי יש מצוות של כהנים, מצוות של בית דין, מצוות של קרבת של כהנים בבית המקדש, קרבת קורבנות, תמידין, מוספין. יש כל ההלכות הללו, שהם לא נוגעים לכל אחד ואחד מאיתנו. אתה יודע איך תזכה לקיים ואהבת את השם אלוהיך בכל ובכל ובכל שלך, והיו הדברים האלה שהם הולכים לצפך היום. כל הדברים, איך? ואהבת את השם אלוהיך ואהבת לרעך כמוך. על ידי שאנחנו אוהבים זה לזה, ומשלימים האחד את השני, ממילא רבותיי, כל התורה כולה אצלנו. גם מצוות של כהנים. וגם מצוות של נביאים, וגם מצוות של בית דין, וגם מצוות של הקרבת הקורבנות, הכל בכל אחד ואחד ואחד, כל הדברים המצוות קיימות בך. לכן אדם צריך לדעת, אם אדם לא יגיע לאהבת השם, ואהבת ישראל, לא יוכל להגיע לאהבת השם. אין דבר כזה. המדרגות לטפס לאהבת השם, זה ואהבת לרעך כמוך, ואחרי זה עולים אני השם. אי אפשר להגיע לאני השם, לאהבת השם, בלי אהבת לרעך כמוך. השלימות של היהודי זה דרך אהבת רעים. לדעת לוותר, לדעת להעריך אף, לדעת לדון לכף זכות, לדעת לא לכעוס בכל דבר, לדעת להעביר, כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל חטאיו ופשעיו, שנאמר נושא עוון ועובר על פשע. למי נושא עוון? למי שעובר על פשע. מחול לך. שכאלה תבקש ממנו מחילה, יכול לדקור אותך רק על זה שביקשת מחילה. איך אתה מעיז בכלל? רשע! אין לי מי לדבר. אדם כזה גם מהשמיים לא מוחלים לו. מידה כנגד מידה לא בטלה. הוא לא מוחל, השמיים לא ימחלו לו. איך אומר לו רבי אורקנוס לרבי עקיבא? כשם שנתני לזכות, ידון אותך מן השמיים לזכות. ככה זה, אדם בונה לעצמו בשמיים מידה שנקראת קו זכות. שמיים שאתה תבוא, ידון אותך לזכות. חס ושלום, אדם שהוא כבדן. לכל דבר הוא עושה רעש. גם בשמיים, לכל דבר שהוא עושה, מכל עבירה, חס ושלום, יתפסו אותו בזה. לא ידעו אותו לזכות. הוא יהיה מסכן לדורי דורי. כמו שאמרתי לכם הרבה פעמים. בעל שם טוב כותב שיש אדם שבשמיים ידונו אותו לזכות. יש שתי מידות בשמיים ידעו את האדם. אחד קו זכות, אחד מידת הדין. אומר הבעל שם טוב, מי שידון אותו במידת הדין, אוי לו ואוי לנשמתו. למה? המצוות שהוא עשה, הראו לו שזה בכלל לא מצוות. ככה, זה מצווה, זה ככה עושה מצווה. זה תפילה, זה איפה הכוונה?
כל דבר יראו לו שמה שהוא עשה לא שווה גרוש, כי זה מידת הדין. המידה והעבירות שלו, איזה, מה עשית בח שמך, תראה מה אתה עשית. נורא והיום. אבל מי שידעו אותו לזכות, מצוות, לא של העולם, נכון הוא לא כיוון, אבל תראה מה זה, עם כל הצרות שלו איך הוא בא, והתפלל בכל זאת, הוא היה עייף, ועם כל זה, וואה, אשריך. בעבירות נכון, אבל תראה זה יצר היה לו, והוא ניסה להילחם ולא, יאללה. שואל הבעל שם טוב, תגיד לי, מה, מסו פנים יש בדבר? מה, אחד ייתנו לו כף זכות. אחד מידת הדין, מה זה? איפה ואיפה חס ושלום. אין אמונה ואין עוול צדיק וישר, אין לזה כזה שחו דברים כאלה. בעל שם טוב, דע לך, השם ציל לך על יד ימינך. כמו הצל, זז איתך, כך הקדוש ברוך הוא אותו דבר מתנהג. כמו שאתה התנהגת, כך התנהגו אותך בשמיים. אם אתה בחיים שחיותך היית דן כל אדם לך וזכות, בנית על עצמך בשמיים מידת זכות. שכשיבוא ידון אותך, ידון אותך באותו מידה שאתה, מידה שאדם מודד, בא מודדין לו. אז יבוא לשמיים, ידון אותו לזכות. כמו שאמר לו רבי אורקנוס, רבי עקיבא, כשם שנדנת לזכות, ידוכו משמיים זכות. אבל אדם שכל החיים שלו הוא דין, בשמיים אמר לך, חבל עושית. מתי ייפול המדרוב הזה לידינו? חכים לרגע, משפשפים את הידיים שלהם. טיפש, מה עשית? על פי זה, אני הסברתי פעם את הפסוקים, תראו איזה יופי, בסייעתא דשמיא, היה לי חידוש גדול. אמרתי, שופטים ושוטרים תיתן לך בחודשיך, אשר אמרו לך, נותן לך לשפטיך, ושפטו את המשפט צדק. לא תתן משפט, לא תכיר פנים ולא תיקח שוחד. כי השוחד יעבר עיני חכמים, סלב דברי צדקים, צדק, צדק, תרדוף למען תחי וירשת את הארץ שאמרו לך, נותן לך, כך כתוב פרשת שופטים, נכון? בספר דברים. מה זה? אמרתי ככה, הרי אומרים לאדם, אתה רוצה לדון על עצמך, להגיע לקו זכות, בשמיים שידעו אותך לזכות, תבנה לעצמך מדרגה כזאת, שתדון את כולם לזכות. שאלתי שאלה, כן, אבל איך עושים את זה? זה קשה, קשה לדון לקו זכות. הטבע שלנו זה אוטומטית. זה מנוון, ככה זה יוצא אוטומטית. איזה רשע, תראה מה זה, תראה מה הוא עושה, תראה, אבא שלו. ואתה לא יודע בכלל שבן אדם הזה עושה פה משהו ענק. אם היית מסתכל, וואי, איזה פדיחה, לא סבבה. תשמע, מי הרשע הכי גדול, פתאום הופך לפעניך לצדיק הכי גדול. אבל לא יודעת להסתכל, נכון. אז אומר לך הפסוק, שופטים ושוטרים, אתה רוצה להצליח לדון לך בזכות, שופטים ושוטרים תיתן לך, תזכור. אנחנו כל היום שופטים ושוטרים, אנחנו שופטים את האחר. תדע לך, שופטים ושוטרים, כשאתה שופט את השני, תיתן לך, תזכור שאתה שופט את עצמך באותו רגע. אם היית יודע שאתה שופט את עצמך עכשיו, מה היית אומר? לא, הוא לא התכוון, פתאום, לא יודע. שופטים ושוטרים, תיתן לך לכל שעה חשוד. ושפטו את העם משפט, צדק. מה זה צדק, צדק? מה כתוב בהמשך? צדק, צדק, תרדוף. מה זה צדק? חז"ל אומרים, צדק, צדק, תרדוף, לדון לך זכות. בצדק תשפוט עמיתך, נכון? מה זה? לדון לך זכות. נכון רב מוישה, תגיד לי, אולי אני טועה. צדק, צדק, תרדוף, רש"י אומר, בצדק תשפוט עמיתך, משפט קו זכות. למה? למען תחיה וירשת את הארץ. איזה ארץ? העולם הבא. לעמך כולם צדיקים לעם ירשו הארץ. איזה ארץ? ארץ העליונה, העולם הבא. הנה, תזכה לעולם הבא. אבל אם אתה תהיה חרבת והכל תדון לך חובה, אוי לי ואוי נפשי, רחם השם, שמרו יצא. אז כמה אדם צריך להיות שוחרר? זה מה שאומר שם, הזוהר הקדוש, שהאדם בשמיים נותנים לו לשפוט את עצמו. איך לשפוט את עצמו? כמו דוד המלך וכבשת הרש. בא אליו נתן הנביא לדוד המלך אחרי שבא אל בת שבע, לזמור לדוד ובא אליו נתן הנביא כאשר בא אל בת שבע. מה אמר לו? תשמע, יש סיפור. מה הסיפור? תשמע, אדוני המלך, היה איש אחד, היה עשיר. הגיע אליו אורח. זה עשיר, יש לו עדרים. עדרים של כבשים, עדרים של עזים, עדרים של פרות. מה, אין לו בשר לרוב. והגיע אליו אורח. ורע עינו של העשיר לקחת מצונו לתת לאורח. היה לו שכן עני שהייתה לו כבשה אחת, כבשת הרש, ולא סתם כבשה, הייתה לו כמו בת, מפיתות אוכל, בחיקות תשכב, והוא מגנה לוקח חלב, זה החיים שלו. והעשיר ראה עינו לקחת מצונו, לקחת כבשת הרש, שעט אותה, הרשע הזה, ונתן את זה לאורח. דוד המלך קם בעצבים. מי זה האיש הזה? בן מוות האיש! וואו, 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 וואו. אמר לו נתן הנביא, אתה יודע מי זה האיש הזה? מי זה? אמר לו, אתה... שתדע לך שבת שבע זה היה כבשת הרש של אוריה החיתי. אתה מלך. אם חסר לך, יוסיף לך השם כהנה וכהנה. דוד המלך היה לו שש נשים. כהנה וכהנה, שש, שש, שש. חז"ל למדו פה מסכת סנהדרין, מלך כמה נשים מותר שיהיה לו? 18 נשים, לא יותר.
לא ירבה לו נשים, כמה מותר למלך? עד 18. תבח שמולד. רק 18. שמעתם? רק 18. זה למלך. מישהו אחר, קח אלף. אם אתה רוצה למות מהר, תיקח. כן, זה חלב זל, אומרים, הרבה נשים, הרבה כשפים. למה? למה הרבה נשים, הרבה כשפים? כי אין אישה מתקנה אליה בערך חברתה. אם היא תראה, מה בעלי, מה היא? היא מוכלת את הבטן שלה, היא צרה על חברתה. מה היא עושה? עושה לבעלה כישוף שישנה אותה. עכשיו היא עושה לו כישוף שישנה אותה. כן, כולו נהיה כישופים. כולם חשפים אותו, המדרוב הזה, כן, עף לו המוח שלו. עד שפתאום תראה אותו מת מרוב כישופים. יצא לו עשבים מהאוזניים שלו. אז זה נורא והיום. אבל המלך אומר לו, מה אם חסר לך? אתן לך השם כהנה וכהנה, מה אתה רוצה? אז זה דוד המלך התעלף על המקום. התעלף. איך אומר הגרא, שהוא התעלף במקום, ואז הוא אמר לו, חטאתי. ואז אמר לו, נתן אביו, גם השם העביר חטאתך, לא תמות. מה קורה פה? דוד המלך סיפרו לו סיפור על עצמו, והוא שפט. אומר הזוהר, כך יעשו לאדם בשמיים. יספרו לו סיפור בדיוק על הצורה שחיים שלו חי. מה אתה אומר על האיש הזה? מה שמו גינה גינה? בכבוד. מה בכבוד? זה לא אני, אתה היה מהבול. אז אם הוא היה מתרגל בחיים שלו לדון לקו זכות, אז הוא הראו את הסיפור שמרים לו על עצמו, אז הוא אומר, בנו של העולם, הוא לא התכוון, באמת. אתה יודע מה זה העולם הזה, כמה צרות אדם עובר. אז כן, בכל זאת הוא התפלל אפילו שהוא היה קשה לו, נכון הוא לא חיוון, אבל הוא בא לבית הכנסת, הוא התאמץ לכבודך, נכון פה הוא חטא, אבל יצר רע, אתה יודע, בנו של העולם, איזה יצר רע היה בדור הזה, היה אינסטגרם, אינסטקילו, גרמים, לא יודע מה הביאו שם, לקחו להם את המוח שלהם, תרחם עליו. זה יהיה כוח גדול לאדם בשמיים. אז כל אחד צריך לדעת, רבותיי, אהבת רעים, זה לא נופל מאהבת השם. עד איזה שאדם אוהב את חברו, השם אוהב אותו. השם אוהב אותו. אז כל אחד מאיתנו יתחזק באהבת חברים, באהבת השם, באהבת תורה. ישראל, אורייתא וקודשא, שבריחו חדו. זה שלושיה שהם אחד. חוט המשולש, שלא במהרה ינתק. אם יש חוט משולש, זה לא ינתק. חס ושלום, יש בקע בחוט הזה, ירחם השם ישמור ויצא. זה היה מקדש שני, היה תורה, היה הכל. מה היה? חוט אחד היה מנותק. מה זה? בן אדם לחברו. הכל התפרק. התפרדה חבילה. הכל התפרק. לא נשאר כלום. כואב הלב. כל אחד מאיתנו התחזק באהבת רעים. כמה שאפשר לעשות חסד עם השני. כמה לדון לחף זכות. לדעת להכיר ברכו של החבר. לדעת שאנשים מסכנים, מעלות מורדות. לפעמים אין לו פרצוף לתת לך שלום. אז תבין אותו, מסכן, מי יודע מה עובר? כמה הרפת כעדו עליו? מי יודע מה עבר עליו מסכן? פלל עליו שהשם ייתן לו, תראו אותו בצער, פלל עליו שהשם ייתן לו הצלחה. ובזה אני מסיים, רבי לוי יצחק גבירדיץ' שם עליו השלום מספר, הוא היה סנגורן של ישראל, אז הוא מספר שפעם הוא ראה שני רוסים. הוא אומר, לא הבנתי מה זה אהבת ישראל עד שלמדתי משני רוסים גויים. מה אפשר ללמוד מגויים? לשתות וודקה. מה אפשר ללמוד מהם? הוא אומר, ראיתי שתי רוסים שתו, שהם שותים, שותים חבית, זה לא שותים בקבוק. שתו עד שנשפכו על הרצפה. ואיך קוראים להם? אחד קוראים לו גרגורי, אחד קוראים לו אלכס. אז הם מצטו לי על הרצפה, ואלכס אומר לגרגורי, גרגורי, אתה אוהבת אותי? אז הוא אומר לו, בטח. אז הוא אומר לו, אם אתה אוהבת אותי, תגיד לי מה כואבת אותי. אומר רבי לוי, עכשיו הבנתי מה זה אהבת ישראל. אם אתה אוהב את החבר שלך, אתה יודע מה כואב לו? אתה יודע מה חסר לו? אתה יודע מה צריך לעזור לו? אתה לא יודע? אתה לא אוהב אותו, אתה מבלבל את המוח. אהבה פירושו של דבר לדעת להשלים את השני את מה שחסר לו. לתת לו את מה שחסר לו, להשלים לו, כדי שלא יהיה לו קשה. להקל מעליו את העול. כמו שמשה רבנו היה נושא בעול עם חברו, אחד הדברים ששאלו את האדם ביום הדין, זה נסעת ונתת באמונה, קבעת עתים לתורה, המלכת את חברך, נושא בעול עם חברו, להיות נושא בעול, לעזור לו. קשה לו, יש לו בעיה. לפעמים זה רק תמיכה, תפיחה על הכתף, מילה טובה. זה בכלל ועבדה לרעך כמוך. מילה טובה אפשר לקנות במכולת. שלום, אפשר לקבל מילה טובה? כן, עוף מפה. מישהו פעם סיפר שאישה אחת אמרה לבעלה, אתה יודע בעלי, אתה תתבייש לך. כל כך הרבה שנים אנחנו חיים, אף פעם לא אמרת לי מילה חמה. אמר לה, תשרפי. אמר לה מילה חמה. זה אנשים שלא מבינים עניין. אדם שמבין עניין צריך לדעת, בוא נה, חבר לא צריך לבקש ממך שתגיד לו מילה טובה, מילה חמה. תגיד, אתה תפתח, עד פתח לו. העולם יהיה בעזרנו שנזכה באמת לקיים את כל התורה כולה, תרי"ג מצוות, איך? על ידי אהבת רעים. בלי זה אין תרי"ג, הוכחנו עכשיו, אין דבר כזה. על ידי אהבה, אחווה, שלום ורעות, אנחנו מגיעים לשלמות. העולם יהיה בעזרנו, זכה אותנו לעובדו בלבב שלם. ובנפש חפצה, אמן כן יהי רצון.